זה הניסן קשקאי החדש. אנחנו נוסעים לאסוף איתו אוהדים של הפועל באר שבע לצפות ביחד במשחק בבר ליד בלומפילד. ועל הדרך אני אשאל אותם כמה שאלות טריוויה. אז קדימה, בואו נהנה מהדרך עם חוויית נהיגה איכותית. בדריקה שקטה, תענו. אז מה קורה חברים? מוכנים למשחק? מוכנים לנצח. יפה, נמצאים איתנו פה ניר, גל, אורי ואוזי, שלושה דורות של אוהדי הפועל באר שבע. שלושה דורות. מדהים. אנחנו יוצאים היום לבלומפילד, וזה אומר שבלאורך הדרך הארוכה והפקוקה, אני שואל אתכם שאלות על כדורגל בדרגת קושי משתנה. כל תשובה נכונה תזכה אתכם ב-100 שקלים. כשנגיע לבלומפילד, נשאל אתכם את שאלת הבונוס, ואם תענו נכון, אנחנו נפתח את המטען של הקשקאי, נראה איזו הפתעה ממתינה לכם. אם אנחנו עולים לא נכון, אנחנו עובדים באמצע איילון או שאין קטע כזה? נראה לי שאנחנו ניפרד כידידים, כן, בדיוק, תמשיכו בטרמפים. שאלה ראשונה, בדרגת קושי קלה. כמה שערי ליגה כבש בשנה שעברה ערן זהבי? אמרנו קל. אנחנו עדי באר שבע, כן? זה שואל אותנו על זה. הוא חלק את מלכות השערים עם דין דוד. ודין דוד היה מספר 20, לכן 20 שערים לכל אחד. אוזי! תשובה נכונה! אז הנה 100 שקלים ראשונים. שאלה שנייה, אני אשמיע לכם קטע סאונד. האם ברדה נותן לאליפות? האם ברדה נותן לאליפות? איך הסתיים המהלך הזה? שער של ג'ון אוגו. ג'ון אוגו, כן נותן! בוא נוודא, זה נשמע טוב, זה נשמע טוב. לא נותן, אוגו! כן נותן! יש! יש, אליפות! לא, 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 לא. השתגעתי בגללה. 200 שקלים שלכם, כל הכבוד. איך אתם עם שירי אוהדים? תלוי של איזה אוהדים. אם זה של האוהדים שלנו, אנחנו בעניינים, אבל של אחרים... גם ליברפול סבבה. בואו נשמע. מה משפט ההמשך? אורי, אתה חייב לדעת, תציל אותנו. נראה לי שזה כל העיר תדע שבאתי או משהו כזה. הופה! כן! טוב! עכשיו תקשיבו טוב, אתם עומדים על 300 שקלים. אני אכפיל לכם את הסכום, עם שלושה דורות של אוהדי באר שבע, ישירו את מה ששמענו עכשיו. אפשר לרדת באיילון במקום? אז אנחנו ממשיכים בדרך. בלומפילד, זה יעד טוב למשחקי חוץ? אתם אוהבים את המשחקים שם? יותר טוב מסמי עופר. יותר טוב מסמי עופר, בדיוק. זה בגלל התוצאות או בגלל הדרך? התוצאות. הדרך לא משנה, התוצאה משנה. משחק חוץ בבלומפילד, תנו לי טיפ על חנייה טובה ליד האצטדיון. אם יש מישהו בעולם שיש לו טיפ טוב לחנייה בתל אביב, תביא אותו, הוא צריך להיות ראש הממשלה. אבל עזוב אותך מחניות ועניינים, בואו נחזור לשאלות קצת. תביא כסף, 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 כסף. יאללה, ממשיכים. טוב, שאלה נוספת. מי הוא מלך השערים של מכבי תל אביב בכל הזמנים בליגה? טוב, אני יודע שאתה הולך להגיד. האובי הזה להגיד ערן זהבי, אבל יש לי תחושה שזה לא. זה לא. אולי אבי נימני. אבי נימני נראה לי גם. אבי נימני. אבי נימני, תשובה נכונה. חברים, אנחנו מתקרבים ליעד. שאלה נוספת, מאיזו קבוצה הגיע ברק בחר לאמן את הפועל באר שבע? קריית שמונה. קריית שמונה? תשובה נכונה? יש! איך אתם מאחורה שם דרך אגב? ממש מרווח. גם אני, ממש. כאוהדי באר שבע, איך זה שנה ראשונה בלי יניב ברדה? זה הרבה זמן בלעדיו. וואו, תשמע, זה קצת קשוח. זה, אתה יודע, יניב זה אגדת מועדון, אגדה של עיר. לא סתם הקרוס שלנו, אופיר בן שטרית כתב עליו ספר. וואו, ספר מעולה. חתיכת ספר, יש שם רגעים שמחזירים אותך לטירוף. חברים, הגענו לבלומפילד, ולפני שנלך פה לבר מקומי לצפות במשחק... צברתם סכום יפה מאוד של כסף עד עכשיו, וזו ההזדמנות לשאלת הבונוס. אם אתם עונים נכון על השאלה הזאת, אנחנו נפתח את המטען של הקשקאי ונגלה מה הפרס הגדול שאתם לוקחים הביתה. מוכנים? יאללה. מוכנים, יאללה. אז השאלה שלנו היא כזאת. חצי גמר גביע המדינה, 2022. מי כבש את השער במשחק לטובת מכבי תל אביב? יובנוביץ'. די, נו. מה? כל כך מהר? מי כבש? יובנוביץ'. יש לנו מנצחים, זכיתם בבונוס. זה נכון? יש! ברור שנכון. אז בואו ניגש לבגאז' ונראה מה זכיתם. אז בואו נראה.
במה זכינו? משפחה יקרה, עניתם בצורה מדהימה על שאלת הבונוס, והנה הפרס שלכם. מסך טלוויזיה! יש! רגע, אז אולי נוותר על הבר? אני הולך לראות במסך? יונתן, אתה בא? אני בא? בואו לאוטו, יאללה.